טוב, אז היום אני עושה סרטון של, היום אני עושה סרטון של GTA V. אז עכשיו אנחנו נעשה GTA V, ועכשיו אנחנו מייקל. אז היום בסרטון מה שתכננתי לעשות זה, שנייה, בוא נראה איך הם הגיבו לי שאני ארביץ. בוא נראה מי יוצא לי. לא רוצים. הבנתי, אתם לא רוצים. את לא אכפת לי שאתם סתם. היום בסרטון אנחנו, אני לא בדיוק יודעת המקום המדויק לתחנת המשטרה, אבל אנחנו, לפני שנשדוד את תחנת המשטרה, אנחנו נשדוד את חנות הנשקים. אז אנחנו הולכים עכשיו לשדוד את חנות הנשקים, רק אנחנו צריכים לצאת מכאן. אני מפסד וואי. נווה, where are you, נווה? My name is נווה. הנה מישהו עכשיו אני הולך לפרוץ לכביש המים. מה קורה אחי? היי אחי, סקיבלי, דבלי. היי אחי, אתה דומה לג'ימי, רק שתדע. אבל ברו לא יודע מי זה ג'ימי, אכפת לי. יאללה, תלך חבר'ה, בוגתי. בוגתי לבנה, לעצור את זה. ברו הוריד אותי על הכביש. עצור אחי, עצור לי, תודה. לך אחי. טוב, אז בינתיים אני הולך עכשיו סתם לעשות סיבוב נגד הכיוון. אחי אני עושה כאן בקציר הדרך, אני לא יודע מה שאתם אומרים אותו תחתום בכללי. זה עוד לא ממש, אבל קשה לי להגיד את קצת. כבר לילה שנכנסתי למדינה היה מטורף. לא. מה אני רואה? ראיתם איך אני יודע, אני בעקרון די מכיר את המפה בעל זה שאני ממשיך ישר ולא עושה לפי הדרך וכי אני יודע לקצר. אני מפחיד אופנוע הזה. בואו! איזה התנהגות לא נעימה. תצפי אותי מפאקינג נתיב של עצמי. למה לעשות 80 שאף של 50? לא. רק לפרנקלינג יש את הכוחות האלו. אני יכול גם להיות פרנקלינג אם בא לי. רוצים? לא. סרטון הבא לי פרנקלינג. אתם יודעים מה? תכתבו לי בתגובות, אני רוצה שתהיה פרנקלינג בסרטון הבא. ואם נגיע ל-20 לייקים ו-20 תגובות של אני רוצה שתהיה פרנקלינג בסרטון הבא, אנחנו נעשה סרטון שאנחנו פרנקלינג. יש כאן את סמיון ואת חנות הנשקים, ואני לא יודע כמה נשקים יש לי, בוא נראה. טוב, יש לי רק את הנשקים האלה, שאלה לא נשקים כל כך טובים ואין לי הרבה כסף. אבל לא. מה אתה עושה? מה אחי אתה עושה? מה אתה עושה? אני לא רוצה שתתחיל איתי, רוצה למות. בוא. לך ממני אחי. בוא בא והתחיל להרביץ לי.
אתם מבינים איזה רע? סתם. מה? זה נדרה, זה חרר. בואי בוא נדרוס את זה. איזה בלרינה, איזה סיבוב הוא דפק. פנו דרך. חבר'ה, פנו דרך, אני לא רוצה, אני רוצה שכולם יישארו בחיים. כולם יישארו בחיים, אני מקווה. עוד היום. מהר. יש לי זמן להחליף לאופנוע הזה. לא, אותו לא יעבם. איזה דבה, נכנס לאוטו שאומרים לו לאופנוע. שמתי לו בוא לפה אתה אני אבוא. המשטרה קרובה אליי. זהו, אין עליי יותר משטרה. לא יודע מה הם רצים מהחיים שלי. טוב, אז אני לא בדיוק יודע לאן נלך. אני חושב שאולי נלך על שדה התעופה המדברי. אוי לא. לא, אני לא בנתיב שאני אומר. לא נורא, אני בשוליים, אני לא מפריע לאף אחד. או שאני כן מפריע למישהו. או שאני כן מפריע לחצי מהתנועה. בוא לפה. אין לי חיים בגלל חתרים, בוא לפה. או זה פאמפ לפאקינג ראש. יודע שלא. סליחה עלינו. היי חברים, אתה אומר לו היי חברים. אתה אומר להם היי חברים. מה היי חברים? אתה רגע נסעת. אתה רגע הרגו אותך כמעט. זה אני רציתי לו להקיף. לא, אל תיפול לי, ככה לי, יאללה. לא מקצועי. אני לא נוסע מקצועי. טוב, אז חבר'ה, עכשיו אנחנו בעצם נלך. יש לי כאן את פרנקלין, וממש ליד פרנקלין יש לי משימה. אבל אני יכול להגיע במהירות עם האופנוע למשימה. טוב, זה כמה פנים. צלול נתיב ישר, אני מגיע ל3,000 קמ"ש. בוא נראה כמה קמ"ש אני אתפרם? 20 קמ"ש? לא נתיב ישר. לא. ביץ'. כמה, קדימה. שמונים קמ"ש. 80, כמעט הגעתי לי. אני קרוב ל100 קמ"ש. לא, נתיב ישר. רגע אחי, אני עושה רוורס. אני יודע שאתה נותן לי ככה, בן אדם רע. לא, רגע, מה מטר? 24, וואי, נבעלתי מוות. אי אפשר לתאר, אין לי כוח עכשיו כבר. לא לי כבר להגיד למשימה ולהביא אותי. לא, זה לא המקום הזה עוד פעם. איפה? מה זה בגלל בכלל? וואי, איזה באס, אני לא אוהב את המשימה הזאת, אני יודע מה את המשימה הזאת. לא עושה אותה, אין לי ברירה. רגע, אני לא מבין, איפה היא? זה אומר לי להגיע לכאן. זה אולי פרנקלין. הוא אומר לי לעבור לפרנקלין ולהגיע ממש לנקודה הזאת. ואני צריך... וואי, איזה רחוק הוא לא, איזה באסה. לא, עכשיו הוא מאוהב בביישנות. יאללה, שבילי. אנחנו צריכים להגיע לסימן. לא, זה לא רחוק. האמת
האמן של פרנקלין, איזה פרנקלין, האמן שהוא עדיין שם, שכחת איך קוראים. האמן של מייקל עדיין שם, אנחנו צמודים. אנחנו קוראים, מייקל חכה לי. מייקל אין לו לאן ללכת, אין לו יותר מדי עכשיו כבר לאן ללכת. זו משימה חשובה, אני צריך לעשות את זה מהר. אני הצלחתי זהו. אבל אני לא יודע אם אני הצלחתי. זה קל? זה קל? אבל זו, מה זה? זו! מי אתם נכנסים לו? מי אתם שתיכנסים לו? שלא עם משתמע. לא. מה נעשו את זה? רגע, זה כתב לי משהו, לא ראיתי. מה זה המקום הזה? חבר'ה, בחייאת. בחייאת אמרו לי מה זה עושים. הנה. Anyway, I know you're coming here to suck cock, so time. What the fuck you talking about? Oh, hey, look, I just saw my quarterback lose, man. And you know, some of those older records here, he makes that a little bit positive. I'm just saying. What? A black man walking in by, what you think he play PG sellout? Bitch ass punk motherfucker. Oh, shit, man. Oh, hey, I'm sorry, dude. Let's go. You'll drive, I'll get the shot. Come on. לאן לנסוע אחרי הקרב? Go! The guy's right up alongside that limo! Out, you moron! מה זה האופנוע איתי הזה? Faster! Go! Fuck, man, I know, I'm trying! Come on, I can't shoot shit right here! Stick that fucking limo like glue! Yes, through a window! Hey, you really ain't help. Come on! Not that close! I get it. That is not what I meant by shooting! למה התגייסה לי משטרה? I can get the shot from here! Get in there! I got nothing here, man! What the fuck do you think I'm doing? Go! Invade that bitch's privacy, man! מה קרה? למה נפסלתי במשימה? טוב, אז חבר'ה, זה היה הסרטון להיום, כי נפסלתי במשימה. אני אנסה להבין מה עושים במשימה ואני אחזור אליכם. מה? הוא באמת, איזה חרא, אתה הולך קיבינה. יאללה ביי.